לא אנשים טובים, לא מפחדים מאנשים טובים. אתה אדם טוב ואנחנו אנשים טובים, ואז הוא שמח בתשובה הזאת מניח להם והיציאה של המקום הזה, טייבה עד היום הזה. מה? לא, בגלל העברית, אבל זה לא האגדה. האגדה המקומית זה מה שהיא מספרת. עכשיו, יש הנושא של טייבה, נגיד בקיצור, אני בספרי שמות מקומות קדומים בארץ ישראל, ערך מספר 60 הוא עופרה, ושם חקרתי את הנושא הזה לעומק. מי שגילה את הרעיון הזה היה חוקר גרמני ב-1911, שפרסם מאמר שבו הוא הוכיח ש3 מקומות בארץ ישראל שנקראים היום טייבה נקראו בעבר עפרה. אחד מהם הוא טייבה של בנימין, השני הוא טייבה שברמות יששכר, והשלישי הוא טייבה שבצפון הגלעד. לשלושתם יש עדויות בני הביניים שנקראו עפרה, ולשלושתם יש זיהויים. זאת שלנו זה מתאים לעופרה של בנימין, זאת של הגלעד מתאים למקום שנקרא עפרון, שנזכר בספר המכבים, במלחמות המכבים בצפון בגלעד. וזאת של הצפון, בדרך כלל מקובל לחשוב שהיא חפריים של יששכר, ובגלל שיש תופעה שהחטא והעין מתחלפות, ובשמירת השמות זה בולט כמה פעמים, כמו בית חורון, בית עור וכדומה, אז כנראה שזה העפרה ההיא, חפריים מהרי שבט יששכר. בכל אופן, אחרי הדבר הזה, אותו הרטמן שכתב את המאמר, כתב שאני מקווה והוא קורא לחוקרים לחפש עוד מקומות בשם. מה עם עופרה שלו המשולש? טייבה שבמשולש? מה עם טייבה שבמשולש? אין עליה ראיות. עכשיו, בעקבות זה, החקירה שלי העלתה שכיום יש בארץ ישראל 10 טייבות או יותר. 10 מקומות בשם זה, אני חושב יותר, בשם טייבה, אבל במקורות ימי הביניים אין אפילו אחד. זאת אומרת, אם אתה לוקח מחבר כמו יקוט, שהוא הגיאוגרף הגדול של המאה ה-13, של העולם כולו בערבית, הוא לא מכיר באף טייבה. רבי שטוריה פרחי, שסיים את ספרו בשנת פ"ב ל-1060, 1322, גם כן לא מכיר אף טייבה בארץ ישראל, למרות שהוא הקדיש כדבריו 7 שנים לחקור את שבילי הארץ ומזכיר מאות שמות מקומות, אין טייבה. איפה מתחילות להיות הרבה טייבה? יש ניצנים ראשונים באיזה שהם גיאוגרפיים מסוימים במאה ה-13-14, אבל לא משהו, ופתאום זה מתפרץ במפקדים הטורקיים. המפקדים הטורקיים מהמאה ה-16, שם יש טייבות, והתפרסם באופן מלא מפקד הטורקי של שנת 1592, ושם יש כמה וכמה טייבות, ויש שם גם תופעה מעניינת, שרואים שחלק מהשמות נקראים טייבת אל-איסם, ואילו האחרות נקראות הטייבה. ואפשר לראות שהטייבת אל-איסם, זאת אומרת זאת שיש לה שם טוב, מתוידת השם, כזה בעלת השם הטוב, היא בדרך כלל הטייבות המפורסמות יותר. ואילו האחורות הקטנות והיישובים הקטנים נקראים סתם לטייבה. ואז ההשערה של הרטמן היא שמכיוון שהמילה עברית פירושה שם, והפריע זו מילה שפירושה תחבולה או משהו לא טוב, אז לכן לא רצו להשתמש בשמות האלה שזה סימן לא טוב, ועשו לזה לשון סגי נאור, הטבת השם, אומרים זאת שיש לה שם טוב, במקום להגיד את המילה. ומצאנו גם בעבר הירדן חנזיר שהפכה לטייבה. חנזיר זה חזירה, ומזה בעל חיים לא סימפטי, לא ביהדות ולא באסלאם. אז לכן
לטייבה. עכשיו, אז זה הבסיס של הסיפור של הטייבות. ועכשיו אנחנו באים לשאלה, בואו נמשיך הלאה. צריך לציין שהעופרה שבטייבה, ממזרח לנו, היא נמצאת מצפון לכאורה לקו הצפוני של בנימין, למרות שהיא בנויה להרי בנימין, כי הקו הצפוני של בנימין עולה מיריחו לבית אל, וזה בערך 4 קילומטר צפונה משם, ולזה יש כמה תשובות. אחת מהן היא שצריך לפרש שהקו, שזה אבי תמך בדבר הזה, זיכרונו לברכה, שהקו עובר דרך הבעל חצור, שהוא עליו כתוב אשר עם אפרים, אז זה סימן שזה גבול של אפרים, ושצריך לפרש עולה מיריחו בהר בית אל, לשון קצרה, עולה מיריחו בהר להר בית אל, וההר בית אל הוא גוש שהפסגה שלו היא חצור. זה דרך אחת. דרך שנייה היא לומר אני חושב שזה הוזכר בהרצאה הקודמת, שהשבטים נוגסים, רשימת הערים לא חופפת לקו הגבול, שבטים נוגסים צפונה ביחס למקום שבו הם היו. זה כתוב בפירוש, כתוב הערים המבדלות לאפרים בתוך ערי מנשה. זאת אומרת שהיו לאפרים ערים בתוך ערי מנשה, אחת מהם אנחנו יודעים את שמה, והיא פירעתון, שכתוב שהיא בארץ אפרים, אנחנו מזהים אותה בפרעתה, שהוא צמוד לקדומים, ונמצא גם במפות פה, שתכף נדבר עליהם. במפה שמתחת לזה, אנחנו לראות את פרעתה, בצד שמאל של המפה. בכל אופן, היא מעבר לנחל קנה, ולכן היא הייתה צריכה להיות למנשה, אבל היא בעצם עיר של אפרים. אז כתוב שהיו לאפרים ערים בתוך ערי מנשה, וכתוב ביהושע י"ז שהיו למנשה ערים ביששכר ובאשר. אז אם היו למנשה, מנשה נגס ערים מיששכר ואשר, ואפרים נגס ממנשה, אז באפקט הדומינו אפשר גם להניח שבנימין לקח, אז כיוון שזה לא הנושא פה, אני לא ארחיב פה, יש כמה ראיות בדבר, וגם ג'אבו כתב על זה מאמר שלם. עכשיו, אז זה הופעה של בנימין. עכשיו נראה מה אנחנו יודעים על הופעה של מנשה. אתם יודעים שבני מנשה לא נזכרים ב70 נפש עובדי מצרים, מדוע? הם נולדו במצרים. נולדו במצרים. אבל ברשימה בפרשת פנחס, שמונה את המשפחות, הם כן מנויים. ואחר כך הם מנויים שוב ביהושע. אני הבאתי פה את הפסוק ביהושע. ויהי לבני מנשה הנותרים למשפחותם, הנותרים אלה שלא בגלעד, לבני אביעזר ולבני חלק ולבני עשריאל ולבני שכם ולבני חפר ולבני שמידה. אלה בני מנשה בן יוסף הזכרים ומשפחותם. ולצלופחד בן חפר בן גלעד בן מלכי בן מנשה לא היו לו בנים כי אם בנות, ואלה שמת בנותיו מחלה ונועה עוגלה מלכה ותרצה. ויפלו חבלי מנשה 10 לבד מארץ הגלעד והבשן, כי בנות מנשה נחלו נחלה בתוך בניו. קטעתי את זה בסוף. עכשיו, אתם רואים פה שיש פה 6 בנים למנשה. אביעזר, חלק, עשריאל, שכם, חפר, שמידה. ולאחד מהם, שהוא חפר, יש בן צלופחד ו5 נכדות, מחלה נועה חוגלה מלכה ותרצה, ומה כתוב אומר, ויפלו חבלי מנשה 10, כי בנות מנשה נחלו נחלה בתוך בניו. הפשט הפשוט של הפסוק הוא ש10 החבלים הם של אביעזר, חלק, עשריאל, שכם, שמידה, מחלה נועה וחוגלה מלכה ותרצה. זה מעורר קושי תוכני, כי מה פתאום שהנכדות שבסך הכל ביקשו שישבו אותם לזכרים בני דודיהם, הם פתאום יהיו כמו האחים של הסבא שלהם. זאת קושיה, וחז"ל וגם מפרשים עשו פה כל מיני תירוצים.
מוצאים שהחבלי מנשה 10 הם לא על שמות הבנות האלה, אלא שהיה חלק בכורה, והיה עוד אח שמת, ירשו אותו ועוד דברים מהסוג הזה. או המלבין אמר שבכלל חושב שחבלי מנשה 10 זה חברים גיאוגרפיים, לפי בסיס גיאוגרפי בלי קשר למשפחות. אבל פשוט הפסוק משמע שזה 10, כי בנות מנשה, כתוב מנמק, כי בנות מנשה נחלו. זאת אומרת שהחמש האלה, יחד מול החמישה הם מהווים את 10. התגלית הארכיאולוגית של חרסי שומרון הוכיחה את הפשט. מכיוון שבחרסי שומרון, חרסים שיש בהם, תכף נראה חלק מהם, חרסים שיש בהם, כנראה נמצאו בעתיקות שומרון בסבסטיה, כ-70 חרסים, שבהם יש מין קבלות על קבלה של נבל יין או נבל שמן רחץ, ולפעמים לא כתוב על מה הקבלה, וכתוב שמות של פקידים, וכתוב שמות של ערים, ושמות של חבלים. לא בכולם, בחלקם, אבל בחלקם אנחנו מוצאים בקיצור את השמות אביעזר, שכם, אסריאל, שמידה, חוגלה ונועה. אז מכיוון שמצאו את השמות האלה, זה מוכיח את הפשט של הפסוק, וצריך אם כן להניח, וזה מי שיטרח לעיין במקום בפרשה ימצא פרק על זה, שצריך להניח שפשוט הבחורות האלה היו מנהיגות בשטח, ולא לחינם, כשהכתוב אומר, ותהיינה לבני דודיהם לנשים, הוא לא מגלה מה שמותם של הבני דודים האלה, כי כנראה שהבני דודים האלה היו קטנים ליד האנשים שלהם, שהם היו מנהיגות שבטיות, ולכן זכו שאנחנו לא תקראו על שמם. בכל אופן, זאת נחלת מנשה. עכשיו אנחנו מגיעים לסיפור גדעון. ויבוא מלאך השם וישב תחת האלה אשר בעופרה, אשר ליואש אבי העזרי, וגדעון בנו חובט חיטים בגת להניס מפני מדיין. אז אנחנו מבינים שיואש הוא ממשפחת אביעזר. אגב, במדבר כתוב אביעזר משום מה, אבל בשאר המקומות אביעזר. אז הוא ממשפחת אביעזר, זאת אומרת שמדובר פה על עופרה שנמצאת בנחלת משפחת אביעזר בנחלת מנשה. והבאתי עוד פסוק מסכם שם הפרשה, ולגדעון היו 70 בנים, ופילגשה אשר בשכם ילדה לו גם היא בן וישם את שמו אבימלך, וימות גדעון בן יואש בשיבה טובה ויקבר בקבר יואש אביו בעופרה אבי העזרי. זאת אומרת, כשכתוב אומר עופרה אבי העזרי, כנראה כדי להבדיל בין עופרה הבנימינית, אבל עופרה אבי העזרי. אני עשיתי איתכם חסד ולא ציטטתי את הפסוק הבא לגבי מה שעשה אבימלך ל70 אחיו. אז בכל אופן אנחנו מתעניינים היום בגיאוגרפיה. אז זה הסיפור. עכשיו, איפה נמצאת עופרה של גדעון? היו כמה השערות בתולדות המחקר, וחלק היה סתם מקיץ מהאצבע קצת, כשראו את תל פרעה, שהוא תל גדול, שהיום מקובל זיהוי בתרצה, זיהוי לא בטוח כלל וכלל. היו שהציעו אולי זה שם. לא יודע בעצם מה הקשר, אבל אמרו פרעה זה אולי עוד להיות עופרה בחילוף סדר. זאת הייתה הצעה אחת. אחר כך, כיוון שבא לעולם עניין הטייבה, אז היו שאמרו שזאת טייבה שבשרון, שהיא בנחלת מנשה, והיו שאמרו שזאת טייבה שברמות יששכר. מדוע? כי המלחמות של גדעון היו באזור ההוא. אז אולי בגלל זה מתאים לו. אחר כך באה השערה של זכריה קלעי, שהיה חוקר גיאוגרפיה מקראית, ואני גם הייתי תלמיד שלו. זכריה קלעי שם לב שבאוניברסיטיקון
כתוב שיש מקום בשם אפריה, 6 מיל נדמה לי מצפון ללגיו, שזה מגידו. אז ספר את המילים הרומאיים ונפל על עפולה. אז הוא אומר, אני חושב שאולי עפולה ישתבש בעופרה. זה היה מצב המחקר. ואז בא בחורצ'יק בן 25 מחנן אשת, ועשה עיון מעניין במינו. אם תהפכו את הדף, תוכלו לראות דוגמאות של 2 מפרסי שומרון. חן, ויכול להיות שנט או שנה. ומהשנט נהיה שט. ואתם כולכם מכירים את זה מהארמית, שאנחנו גם בהגדה של פסח, השתה וכדומה. אז זה בשט, בשומרון, בעברית של שומרון, אמרו שט ולא שנה. בשט העשירית של מלך פלוני, אנחנו לא בטוחים, יש ויכוחים מי הוא המלך, זה לא חשוב. מאביעזר, זאת אומרת, מגיע נבל יניה, עוד משהו שכדאי לציין, שבשומרון המילה יין נכתבת בהרבה פעמים, כי זה המשקיע העיקרי, נזכרת בכמה וכמה כתובות מארץ יהודה, והיא תמיד כתובה ביוד נון. אבל בכתובות משומרון היא נכתבת יוד נון. כי כנראה שהם ביטאו ין או ין במקום יין. כפי שיש לנו גם מילים אצלנו, אנחנו למשל מדברים על שוקיו עמודי 6, שאינם אלא עמודי שיש. כן? אז לכן, יש לפעמים אצלנו גם כן בנוסח הרשמי, אבל בשומרון זה היה חוק. אמרו בית ולא בית, ין ולא יין. אז נבל ין יש שם, הגיע או ניתן כמס או משהו כזה, לשמריו שהוא פקיד. שמריו זה קיצור של שמריהו. אתם יודעים שאפשר לקצר את היהו או ליה, כמו נחמיה, או לשמור אותו בצורת יהו, או לשמור אותו בצורת יו. יש לנו גם בתנ"ך כזה. ועוזב ואחיו, בני אבינדב, נוהגים את העגלה. זוכרים את זה? אחיו זה בעצם אחיה, זה גרסה אחרת. אז כאן הפקיד או האחראי נקרא שמריו, והוא מקבל נבל ין ישן ומעביר אותו למישהו ששמו מתחיל באלף שין והשאר מחוק, לאלף שין משהו, ובסוף כתוב בשורה התחתונה מם תף תף למה. איך לפרש את זה? ממקום ששמו תל, אלא שאנחנו שמים דגש חזק במקרים כאלה, ובהם במקום לכתוב דגש חזק, כתבו את האות פעמיים מתל. גם לנו בעברית התנ"כית יש דברים כאלה. למשל, צדקתך כהררי אל, הוא בא במקום הרי אל. אז מכיוון שבתקופת המקרא היה עדיין דגש בריש, אז לכן יש לזה ראיות. אז בכל אופן, זה באמת אומר הררי במקום הררי, במקום הרי. אז גם כאן מתל, מקום ששמו תל. עכשיו יש לנו אחרי מספר 28. בשט, ואז בא איזשהו מספר מורכב משתי ספרות שיש ויכוח איך לפענח אותו. מאביעזר לאש. אתם רואים, זוכרים שבחרס אקדמי היה גם מישהו שמתחיל באש. אבל פה אנחנו גם יודעים את שמו. לאש, ואז השורה הבאה, לאשה אחימלך. זאת אומרת, אולי אשה בן אחימלך או משהו כזה. בעלה, זה עוד איזשהו בעל תפקיד או פקיד בדרך. מאל מתן. מאל מתן, אני בכלל, אלה מכם שיודעים לקרוא כתב עברי, רואים את זה יפה. ועשה שומרון גדול. אגב, איפה הם שמורים? במוזיאון באיסטנבול, כיוון שהם התגלו לפני מלחמת העולם הראשונה, והם שלטו פה הטורקים, לקחו את זה לאיסטנבול. בכל אופן, הם נתנו את האישור לחפרים ולקחו. אז יש לנו פה 2 מקומות מאביעזר.
אחד תל, והשני אל מתן. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזכה אותנו בשימור של שני השמות האלה. אולי נציין במילה שבשומרון, באפרים ובמנשה, מצב הזיהויים הוא לא כל כך טוב. מדוע? כי בתנ"ך חסרה רשימת ערים לאפרים ומנשה. אפשר להתפלפל למה, אני לא יודע, זה לא יודע אם יש לי תשובה טובה. אין רשימת ערים לאפרים ומנשה ביהושע. וגם במקומות אחרים יש מעט מדי שמות מקומות שהוזכרו, ולכן המצב ביחס ליהודה נגיד, או בנימין, שיש לך מעון וכרמל וזיף ויהודה, כתוב, ואתה בא לשטח, מעין, קרבי, זיף ויתא, אז אתה מסודר. אבל בשומרון פחות. אבל אנחנו יכולים להניח שכשאתה שומע שם כמו יברות או סילואד, אתה יכול להניח שאולי הוא משמר שם עברי קדום, שלצערנו לא בא זכרו במקורות הכתובים שלנו. אבל פה השמות השתמרו, ואם אתם יורדים אל המפה הראשונה, תלכו למפה הראשונה בעמוד הקודם. בעמוד הקודם, אתם רואים כפר, אתם רואים מסומן באדום, במסגרת אדומה בצד שמאל של המפה, כפר בשם אימתים, ממש מדרום לקדומים, וצמוד אליו, מעליו, הפסגה, בפסגה מעליו נמצא כפר פרעתה. פרעתה הוא פירעתון, כנראה זה שם מאוד מיוחד, שקשה להניח שהיו שניים כאלה, ואימתים מאוד מתאים להיות אל מתן, עם דגש במם במקום הלמד שנפלה. למה הלמד נפלה? כי דוברי הערבית הם באופן טבעי יכולים לחשוב את הלמד הידוע כזה, לא יודע, בקיצור אימתים מאוד דומה לאל מתן, וכשאני קראתי אל מתן זה לא אומר שככה זה נקרא, אולי זה היה אל מתן למשל, ונשאר אימתים. עכשיו יש ממזרח לו, כל משבצת פה קילומטר, ממזרח לו 5 קילומטר נמצא כפר ששמו, כן, האמת היא ששמו הוא טיל, טיל בדגש חזק. איך אני יודע? ראיינתי את הערבים, הסתובבתי שם, שאלתי אותם איך קוראים, וראיתי שהם בתים טיל. למה זה מעניין? משתי סיבות, מלשוניות. אחד, ששומרים דגש בסוף מילה. בעברית תקנית, דגש לא מתקיים בסוף מילה. נגיד, מילה כמו גן, אנחנו נכתוב אותה בנון בלי דגש, אבל כשאנחנו אומרים גנו או גנות, אנחנו כן שמים את הדגש. כלומר, היה דגש שם, אבל בעברית החוקים אומרים שבסוף מילה בעצם מתרשלים מלבטא את הדגש והוא יורד. אבל בשמות מקומות קדומים שהשתמרו בפי הערבים, אני מצאתי 7 דוגמאות למקרים שהם שמרו את הדגש הזה, מה שמוכיח ששמות המקומות המדוברים שהערבים כבשו את הארץ, היו יותר מקוריים מהנוסח של המקרא. נגיד אחת הדוגמאות החזקות ביותר היא העיר לוד, שאתם כולכם יודעים שהערבים יודעים לוד או ליד בדגש בדלת, ואנחנו בתנ"ך שמופיע פעם אחת בצורה לוד עם חולם חסר, בדרך כלל חולם חסר משקף דגש בסוף מילה. בקיצור הם שומרים את הדגש, וגם כאן הם שומרו את הדגש, מילה תל היא, כן, עומדת על תילה, אז יש דגש בלמד, הם שמרו את הדגש. עכשיו, המילה הזאת קיימת בערבית, אבל בצורה טל. בערבית, טבעה מחודדת נקראת טל, אבל הם שומרים את השם בצורה טיל, בהחריק מה זה מלמד, שהם שומרים את השם העברי העתיק, והם לא התאימו אותו לערבית, אלא כמו במשחק הטלפון השבור, זה עובר מדור לדור, בצורה טיל, בדיוק כמו שאבותינו ביטאו אותו. אז הנה יש לכם פה 2 מקומות בנחלת אביעזר. עכשיו בא חנן אשל, ושוטט בשטח,
ושם לב שקרוב לתל, במרחק של 1.5 קילומטר ממזרח, נמצאת חורבה שאיך קוראים לה? חורבת עופר. חורבת עופר ועופרה, מכיוון שעופרה היא של אביעזר, ותל ואלמתים הם של אביעזר, וזה האזור, ואומר שגם עופרה צריכה להיות באזור הזה, לא בשרון ולא ברמות יששכר, היא צריכה להיות באזור הזה, והנה מצאתי אותה. אלא מה? היא לא הפכה לטייבה, בסדר, היא החזיקה מעמד בשם המקורי שלה, בלי להפך לטייבה. הוא מוסיף ואומר, אם הכתוב אומר שלגדעון הייתה פילגש בשכם, והיא לא עברה לעופרה, כי אבימלך בא לשם, ושם הוא עשה את כל הביזנס שלו. זאת אומרת, היא הייתה פילגש שלפעמים, רואים בכל משבצת פה קילומטר, לפעמים היה גדעון נושא את רגליו והולך 5 קילומטר, לוקח לו שעה, והיה מגיע אל הפילגש שמחכה לו בשכם. אז גם מתאים למיקום הזה, ולא מתאים למיקומים שחוקים 10 קילומטרים משכם. זה היה החידוש של בחורצ'יק בן 25, אחרי שכל גדולי הגיאוגרפיה המקראית הביאו דעות שונות ומשונות, והנה הוא מצא משהו מאוד מאוד משכנע. כאן תם חלקו של חנן, ואז מתחיל חלקו של ג'אבו. וג'אבו כידוע הוא שומרוניסט, הוא מומחה מספר 1 לענייני שומרונים. השומרונים מתפארים שהם המציאו את השם ג'אבו. בטח שמעתם את זה, אבל זה לא בדיוק מדויק מבחינה היסטורית. בכל אופן, ג'אבו הוא איש שבילה, ותמר יודעת את זה טוב, שהוא הלך לבלות אצלם חגים ושבתות וזבחים וכל מיני דברים כאלה. אז עכשיו הוא יושב על היצירה שאתם רואים כאן, היא נקראת התולידה. התולידה היא חיבור היסטורי שומרוני שנכתב ונערך באופן סופי במאה ה-14 לפני משהו, ונכתב כנראה הבסיס שלו, יש להיום שהבסיס שלו או חלקים ממנו נכתבו כבר כ-200 שנה קודם. יש לו, נערכו לו כל מיני מהדורות שומרוניות שהשומרונים הרשו לעצמם כמעתיקים להגיש את זה בכל מיני צורות. יש לו כמה מהדורות וכמה עיבודים, ויש לו גם מהדורה ערבית. היה שומרוני ששמו הערבי היה אבו עפאף, אבל השם שלו בבית הכנסת היה אב חסדה, אב חסדה השומרוני, והוא כתב בערבית את קורות השומרונים, והסתמך על התולידה. זה ספרו נכתב גם כן במאה ה-14, הסתמך על התולידה. עכשיו, פה מסופר, בסוף עמוד 300, וזה בדף השני, בסוף עמוד 300, אולי מילה, השפה שהשומרונים כותבים בה, היא שפה עברית משונה קצת, היא מושפעת מהארמית וגם מהערבית, אם זה בימי הביניים, והתחביר שלה נראה לנו כדוברי עברית משונה, אבל אנחנו מבינים אותו. אז אתם רואים פה רשימה של שמות הכהנים הגדולים, וכל אחד כמה שנים הוא כיהן, ואז האחרון שבהם שמו טוביה. זה טוביה, אחריו מין שכן בהר גריזים, דהרגו אותו הישמעאלים, ולא שכן אחריו כן כהן גדול עד היום הזה. לא שכן אחריו כן כהן גדול עד היום הזה של כתיבת התולידה. זאת אומרת, הישמעאלים הרגו אותו, הישמעאלים כבשו את הארץ בשנת 634 או משהו כזה, אז אני לא יודע אם בכיבוש הארץ הרגו אותו או אם אחרים הרגו אותו, ואז כתוב
כאן שצדוק ברי הכהן, ויש לו בן בשם צדוק לטוביה שנהרג, וירד מן הר גריזים ושכן בעקרבית, הלא היא עקרבה. וכל קרת ושכן כן, וכל הכפרים שסמוכים לה. ושכן אמת רן 10 נשיאים. היו איתו 12 נשיאים. ונדלק כאן משהו, ואלה שמותם, ואז באה רשימת שמות של אנשים שהיו עם הצדוק הזה, או תחת פיקודו, ואיפה הם שכנו. לא כל השמות אנחנו יודעים לזהות, וחלק מהשמות שהוצאו להם זיהויים לא נראים מספיק מבוססים, אבל זה לא הנושא היום. אני בשיטת הזיהוי, אני מאוד נבהל משיטה שמקובלת במחקר שנקראת זהה בכל מחיר. אני לא מזהה בכל מחיר, אם יש לי נתונים חזקים אני מזהה, אם השם הוא מאוד דומה לשם שנשמר, אז טוב. אם יש נתונים בבקרות, זה רחוק כך וכך ממקום פלוני או משהו כזה, אז זה טוב. אבל בואו נראה מה קורה פה. זית בן שכר בן בכר דמין יסקר. יסקר זה אסקר. זה ידוע שהיא צמודה לתל שכם, מצפון. ושם השני מן לוזה. לוזה, כשמונים קוראים לפסגת הר גריזים לוזה. זה קשור לפרשנות שלהם במקרא. פרשנות שמחברת כל דבר שאפשר להר גריזים, ויבוא יעקב לוזה, וזה לוזה. ואחר כך עבר בן מכר שכן בעופרה, ואחר כך בבירתה, בלען, ואחד שכן בשלם רבתה, שלם הגדולה זה סלם, במזרח לשכם, ונלך עוד 2 שורות, שכן תחם בן אברהם בקריית מרדה ובנותיה. איפה מרדה? מרדה זה הכפר שמתחת לאריאל. כשאתם נוסעים לאריאל מצומת תפוח, אז אתם יכולים לראות את הכפר מרדה. מרדה בארמית, בכמה נביאי ארמית זה מצודה. אז וכולי, ודברים אחד ששכן בבית פוריק, שכולם מכירים אותו באזור איתמר נגיד, וגבר בן כרמי שכן בקריית חגה, ובנותיה יש לנו כפר חג'ה על יד קדומים, נסתפק בכך. בכל אופן, אתם רואים שפה מישהו שכן בעופרה, ובא ג'אבו ופרסם בקתדרה, מיד אחרי המאמר של חנן, מצאתי מקור שומרוני שמכיר את העופרה הזאת שאתה גילית, והואיל בכל המקומות האלה הם במרחקים לא גדולים מהר גריזים. אז מסתבר שגם העופרה שלך נזכרת גם במקור שומרוני. עכשיו, מגיע תורי. לא הבאתי כאן את כל המקורות. בעיבודים של הרשימה הזאת, יש 2 עיבודים, דרך אגב מצאתי שאצל אבו אל-פתחה בערבית כתוב, במקום עופרה כתוב עקרה בקוף. מדוע זה? פשוט מפני שפי וקוף נכתבות בערבית אותו דבר, מעל אחד יש נקודה אחת, מעל אחד יש 2 נקודות, אז מספיק שאיזשהו מעתיק קצת מנומנם ישב על הטקסט והפך את הפי לקוף. אבל כאן מה שג'אבו נתן לנו, טבלה של מקורות שונים, והנה בעופרה הוא כתב שיש לנו, ממש אני עכשיו הקראתי לכם, זה היה, קוראים לזה התולדה, מהדורת נויבאואר, שהוציא אותה באמצע המאה ה-19, והיא גם המהדורה שנבחרה בספר התולדה שיצא בימינו על ידי משה פלורנטין, ושם כתוב עופרה. גם במהדורת באומן, שמבוססת על כתב יד אחר, כתוב עופרה. אבל
בתולידה מהדורת אדלר כתוב קריית אפרתה, עין פרש ת"ה, קריית אפרתה. זה לא בדפים שלכם, לא הכנסתי את זה. קריית אפרתה. יש? לא, אני קיבלתי את זה. לא מלא. אוקיי. יפה, אז אתם רואים שכאן כתוב אצל אדלר קריית אפרתה, ובמהדורת קראון, מכרוניקה אחרת שגם היא עיבוד של התולדה, כתוב אפרתה המתודעה עד היום הזה אפרתה. תודעה ידועה עד היום הזה של מישהו שעשה את המהדורה הזאת בסוף ימי הביניים, ידועה עד היום הזה אפרתה. אז אומר, עכשיו אומר ג'אפו, לא מפליא אותי שהאפרה הפכה לאפרתה. בעולם שבו מדברים ארמית, אז הסיומת הזאת היא סיומת מתבקשת כדי לשמוע אותה דברים כאלה, חרבתה. אז התף הזאת היא סיומת ארמית, בזה מסתיימה מלאכתו של ג'אפו. עכשיו באתי אני. ועשיתי משהו שהם לא עשו. אם תלכו למפה שמתחת לפרסי שומרון, אתם רואים במקום אחר בהחלט, הרבה יותר דרומי, קודם כל רואים פה במפה את מרדה. אתם רואים את אריאל בצד שמאל של המפה, ומצפון למרגלותיה, דרום תלול, הכפר מרדה. עכשיו, אם אני מתקדם ממזרחה, אתם רואים את תל תפוח, ואת יסוף, ואת כפר תפוח, וסימנתי בכחול את צומת תפוח, שכולכם מכירים אותה, ואת רחלים, ואת לפי נחמיה. והנה, אתם רואים ממזרח לשם, חיר בית, אפרתה. רואים? ומתחת לחיר בית אפרתה, מה כתוב? חיר בית סמרה. סמרה זה שומרונים בערבית. זאת אומרת שהערבים זוכרים שאי פעם היו פה שומרונים בחובה הזאת, ושצמוד אליה הייתה חיר בית אפרתה. שוטטתי בשטח והתחלתי לדבר עם הערבים. זה היה, אני חושב, עוד לפני האינתיפאדה הראשונה, כשהם עוד היו ידידותיים, אבל יכול להיות שגם אחרי זה כתוב אצלי בדיוק מתי. האמת היא שכתוב אצלי מתי עשיתי את החקירה הזאת. כן, זה היה... לא יודע, לא חשוב. בקיצור, הסתובבתי שם, וראיתי שהערבים אומרים, שאלתי אותם איך קוראים לאזור הזה. אז אומרים, הדה אפרתה. זאת אומרת, כל האזור הזה, יש לו שם טריטוריאלי, אפרתה. ובעצם החיר בית אפרתה הזאת היא מבנה בודד, זאת המפה לא משקפת את האמת. האמת היא שכל המרחב שממזרח, שמצפון ליתמה, ממזרח לצומת תפוח, נקרא אפרתה. יש עכשיו מאחז דרומי של אביתר. מעבר לכביש? הקימו שם חיר בית אפרתה משהו. ממש על החובה הזאת? מעניין, אני צריך לבקר שם כדי לראות את חסדי השם. צריך לעבור מחווה לחווה, מגבעה לגבעה, ולדעת להודות לנו שיש לנו צעירים שעושים את המלאכה. יש צאצא לעופרה. כן, אז עכשיו, אז זאת אומרת, האזור הזה הוא אפרתה, ואז אני כתבתי בספרי, שמות מקומות קדומים בארץ ישראל, כתבתי, אני מבקש סליחה, אבל אני חושב שג'אבו לא צדק באומרו שיש כאן סיוע לחנן, כי ההפרטה הזאת היא מקום אחר. לכן, כבודו של חנן במקומו מונח, הזיהוי המקראי הוא טוב, והזיהוי השומרוני
זה מה שכתבתי בספר. מה שעוד לא כתבתי, זה תורה שבעל פה. כשבמחשבה חוזרת, אני חושב שבכל זאת ג'אבו כן צדק. מדוע? כי ראיתי בכמה מקרים שהעיבודים הפנימיים שהשומרונים מאבדים את המקורות של עצמם, כוללים זיהויים שהם לא נכונים. זאת אומרת, השומרונים חיים בשטח, והם מזהים. אני אתן דוגמה שאני זוכר. יש מקום בשם עסקור, שנמצא בדרך לקדומים, שם, על יד הזון. ליד ג'ם ספות בעצם. יש מקום בשם עסקור. הוא נזכר בטולידה, שפלוני היה שם וכו'. אבל בעיבודים של הטולידה כתוב שזה אסקר, שהיא מקום מפורסם ורחוק משם, ליד תל שכם. זאת אומרת, מישהו שומרוני ראה את השם, ואז הוא זיהה אותו עם משהו שהוא מכיר, משהו שהוא מפורסם. וזה לא אומר שזה נכון, כי אני מכיר בשטח גם אסקור וגם אסקר. ואם המקורות השומרונים מדברים על שני השמות, אז הם מדברים ודאי, שני השמות. אם בא אחד המעבדים והפך אותו לאסקר, אני לא מאמין לו, הוא עשה בעצם מלאכת חוקר, עשה השומרוני הזה, לא מלאכת עד, אלא מלאכת חוקר. ולכן, גם חשבתי שכאן, כיוון שהמקורות הראשוניים והטובים אומרים שכן בעפרה, ואז אני רואה שמישהו, שמקור אחר אומר הפרטה, ומקור אחר אפילו מעריך בלשונו ואומר, המתודעה עד היום הזה, הפרטה, זאת אומרת שהוא זיהה. הוא אומר, אני מכיר את הפרטה הזאת, אגב צומת תפוח, ואת הפרעה אני לא מכיר, אז כנראה שזה זה. לכן אני חוזר לזה, שבסופו של דבר לדעתי ג'אבו בכל זאת צדק, ואני לא צדקתי בביקורת שלי על ג'אבו. אולי רק נדבר במילה אחת, למה העופרה לא הפכה לטייבה. ג'אבו כתב, כנראה שהערבים, נמצאת לשונו, ברם עופרה זו שבבני השם לא שינתה את שמה, כי בשעה שנכבשה על ידי הערבים לא הייתה שוממה וחרבה אלא מיושבת ומאוכלסת בשומרונים ששמרו את שמו הקדום עופרה. זה המילה שלאור החקירה שלי לא עומדת במבחן. מדוע? כי ראיתי שהתקופה שבה השתנו השמות של טייבה לא הייתה עם הכיבוש הערבי, אלא הייתה עם הכיבוש הטורקי בעצם בערך, הרבה יותר מאוחר. וצריך פשוט להניח, והתושבים הם ששינו, זה לא ששינוי האוכלוסייה גרם לשינוי, אלא התושבים עצמם נכנס להם ג'וק כזה שלא רוצים שם לא יפה, והטיבו אותו לטייבה כניסם טייבה. ואני חושב שפשוט השומרונים היה להם ראש יותר רציונליסטי מלערבים, והם חשבו שאין שום רע בשם הזה, ולכן למרות שהם דיברו ערבית, הם השאירו את השם עופרה. ואולי עוד מילה לסיום, חנן אשל, היה לו בצד המאמר שהוא תורה שבכתב, היה לו גם תורה שבעל פה, שהמדריכה הבכירה שיושבת פה מתחבאת מאחור, ידעת את זה, ובטח העבירה את זה כמה פעמים. החלבת עופרה נמצאת למרגלות הכפר הכי יפה בשומרון, ששמו הר הכבורים. הר הכבורים הוא כפר שיושב על צוק משלושה צדדים. צוק תלול משלושה צדדים, וחיבור, אתם רואים אותה במפה. תסתכלו במפה, שמתחת לעופרה ומתחת לקטעים למקרא, אתם רואים שחלבת עופרה שוכנת במרחק של 1.5 קילומטר או 2 מהר הכבורים. והר הכבורים אתם יכולים לראות שהוא מוקף במדרונות תלולים מצפון, מערב ודרום, ורק למזרח הוא מתחבר להר גריזים בצורה נוחה.
במה שחנן לא העז לכתוב, אבל ישב לעצמו בתושבע, וכמה מדריכים בעקבותיו, היה לחשוב שאולי יש כאן משהו תנ"כי, ושכתוב, ונפתח את זה, שכאשר מלאך, השבט, נגלה לגדעון, אז כתוב ככה, ויהי בלילה ההוא, ויאמר לו השם, קח את פר השור של אביך, פר השני 7 שנים, והרסת את המזבח הבעל אשר לאביך, ואת האשרה אשר עליו תכרות, ובנית מזבח להשם אלוהיך על ראש המעוז הזה במערכה. מה זה ראש המעוז הזה? הוא הצביע לו על איזשהו מעוז, ואמר לו שם זה מקום בולט, שם אתה תעשה את קידוש השם שלך להראות שאתה לא מפחד לעובדי הבית. זאת אומרת, ברור שהמקום המתאים ביותר למעוז הזה הוא הצוק של הכבורים, שבאמת נראה לכל הצדדים כמשהו יפה, ובזה אנחנו נסיים ונאחל לכם מועדים לשמחה ושנה טובה.